לגבי ההמלצה שלנו, אנחנו לא ממליצים על אף אחד. מן הסתם אנחנו רצינו להפיל את ראש הממשלה בנימין נתניהו. לצערי הרב, המאמץ שלנו לא היה מספיק. צריך רוב בקרב ציבור הרוב במדינת ישראל, זה לא היה בבחירות, ואחרים לא פנו אלינו. אנחנו אנשים שרוצים להשפיע, אבל אנחנו רואים פה שאין לנו במה להשפיע. אבל אין ספק שהעמדות שלנו, אנחנו רוצים לקדם אוריינטציה של שלום ושוויון, ויש ארבע נקודות שהן היו מאוד חשובות לנו, שזה אחד, ביטול חוק הלאום, שתיים, ביטול חוק קמיניץ להריסת בתים ערבים, שלוש, זה תוכנית לאומית למיגור האלימות והפשיעה בקרב האוכלוסייה הערבית, שזה נושא בנפשנו, וארבע, זה תקציבים לרשויות מקומות ערביות. אבל מכיוון שלא היה אפילו שיח, אין מקום להמלצה, לכן אנחנו לא ממליצים.